אנחנו לומדים רבותיי על בעלי תשובה שסוף סוף תראו לאן הגיעו. תראו לאן הגיעו, שבסוף תמיד בעלי תשובה יכולים להגיע עד להקדוש ברוך הוא. שובו עד, גדולה תשובה שמגיעה עד כיסא הכבוד. דף למד מסכת ברכות, אמר רבי אבאו, מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אינם עומדים, אינם יכולים לעמוד. אני בעצמי בעל תשובה, עד גיל 19 בכלל לא ידעתי לקרוא רש"י, אפילו חיללתי שבת, אנחנו לא ממשפחה דתיים, מה נעשה? בר מצווה הנחתי תפילין והמשכתי להניח תפילין הלאה, אבל לא למדתי יותר, לא ידעתי יותר מזה. הבנתי שיש הקדוש ברוך הוא בעולם בגיל 19, ידעתי תמיד שיש אלוקים, אבל סוף סוף בגיל 19 יותר התברר לי העניין, אז נתתי את כל הכוח שלי בעבודת השם, והייתי צריך לשבור קירות בשביל להיות דתי. עשו לי צרות גדולות בכל מקום שהלכתי, זה לא היה כל כך פשוט. ההורים שלי מאוד רצו שאני אהיה דוקטור, מאוד רצו שאני אהיה רופא, ובכל זאת אני החלטתי שאני רוצה להיות רופא לנשמות, לא רופא לגופות. יצאת דוקטור של תורה. כן, אז רופא לנשמה, ולא רופא לגוף. גדול המצילו, גדול המחתיו יותר מההורגו. למה? כי הוא פוגע לו בנשמה. ממידה רעה אתה לומד למידה טובה. יותר טוב שאתה מציל את הנשמה של הבן אדם מאשר את הגוף שלו. אני מספר את זה רק כי רבי יצחק ביקש ממני. אני לא אוהב לדבר על זה שחזרתי בתשובה. לא בגלל שאני מתבייש בזה, בגלל שאני אומר חבל על הזמן. בזמן הזה נדבר דברי תורה, זה הרבה יותר מעניין. אבל סוף סוף בגלל שרבי יצחק ביקש שאני אזכיר, אז אני מזכיר שאני בעל תשובה, אני לא מתבייש בזה. כתבתי את זה בכל השוטים שלי בהקדמה. לא מתבייש, עד רבה. אתה רואה שאתה לומד תורה, אתה יכול לזכור את כל התורה, אתה יכול להגיע מכלום. זה לא שאני למדתי תורה בישיבה קטנה, ישיבה גדולה. בגיל 19 רק התחלתי ללמוד איך קוראים רש"י, לא ידעתי אפילו ארמית. ובכל זאת אתה רואה שבן אדם יכול להגיע כי הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אז אולי אני אספר לכם בשתי מילים איך חזרתי בתשובה. אז תמיד האמנתי שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. אני מספר את זה long story short, אני עושה את זה מאוד מאוד קצר. ויום אחד חזרתי מהצבא, וכשהגעתי לצבא, הגעתי לבית, ראיתי שאמא שלי הייתה מאוד עצובה. אז שאלתי אותה אמא מה קרה, אז היא אמרה שהיא מצאה משהו בגרון, הרופא מצא לה איזה גוש בגרון. אז שאלתי אותה מה זה, אז היא אמרה היא לא יודעת, הרופא שלח אותה לביופס, לעשות ביופסיה, לקחת מחט, להוציא לה מים מתוך הגוש הזה, לעשות אקזם. הלכנו לשלוש מעבדות שונות, וכל המעבדות כולם אמרו אותו דבר שזה סרטני, וזה סופני, והסרטן כבר הוציא גרורות, ואפשר רק להאריך לה קצת את החיים, אבל זה דצית, זה מת, זה כבר נגמר, צריך, אין הרבה מה לעשות עם זה. יש שפיר, לא שפיר, סרטן זכר, נקבה, זה הכי גרוע שיש, זה גם בלוקיישן בד, נמצא במקום רע, אם זה ביד חותכים את היד, אבל בגרון זה מאוד מאוד בעייתי. והלכנו לשלוש מעבדות שונות, וכולם אמרו שהיא חולה ואין מה לעשות. אז הרגשתי כל כך רע, והיה לי קשה מאוד, כי הייתי מאוד מחובר לאמא שלי, והיה לי קשה מאוד לקלוט שהיא הולכת למות. אז הלכתי לבית כנסת, ועליתי לארון קודש, יש לנו מדרגות, וישבתי על המדרגות ובכיתי. ובכיתי, בכיתי, בכיתי, עד שכבר לא יכולתי לנשום, היה ככה... לא יכולתי לנשום, ממש לא רציתי שאמא שלי תמות. ואז הבטחתי להקדוש ברוך הוא, אתה תרפא אותה, ואני מבטיח שאני אתחזק. אמרתי, אני אשים כיפה ואני אתחזק. באותו רגע שיצאתי מהבית כנסת, משהו מוזר קרה. מה קרה? פתאום הרגשתי איזה רוח כזאת בפנים שלי, משהו שקשה להסביר, כאילו הקדוש ברוך הוא עושה לי... אבל זה לא היה רוח רגילה. אני הרגשתי שזה לא רוח רגילה. אני לא משוגע. אני יודע שזה לא היה רוח רגילה. ומה שמעניין שבמשך שבועיים הרוח הזאת הולכת איתי. בכל מקום אני מרגיש את הרוח הזאת. אנחנו הולכים כמה חברים, בצבא עוד הייתי. אנחנו הולכים כמה חברים, כולם אין רוח בפנים, ואני השר שלי מתנופף ברוח, ולהם אין. אין רוח בכלל. משהו מבעיל היה. אפילו הייתי נכנס לבית, הרוח הזאת הייתה בפנים. איך יכול להיות? ולא הבנתי את הדבר הזה, ונכנסתי לבית כנסת והתחזקתי במשך אותם שבועיים שהרוח הזאת הייתה איתי, והתפללתי להקדוש ברוך הוא ואמרתי בבקשה תרפא אותה, ועשו לה מי שברך, וקיבלתי על עצמי ללמוד תורה והתחלתי ללמוד תורה. ואחרי שבועיים אני חוזר מהצבא, מהבסיס עוד הפעם, ואני רואה עוד הפעם את אמא שלי בהלם, ואני שואל אותה, נו אמא מה קרה? אז היא אמרה לי, הלכנו לרופא לעשות צילומים, והרופא אמר שהסרטן פשוט נעלם, אין כלום, פשוט נעלם, שום דבר. אז שאלנו איך יכול להיות שזה נעלם? אז הוא אמר אני לא יודע, אתם רואים פה יש
סרטן, פה אין סרטן, אין לי מושג איך להסביר את זה. אז באותו רגע זה נתן לי סתירה, איך יכול להיות? יש כאן איזה נס רפואי, משהו כאן קרה. ואז התחלתי לחקור על הקדוש ברוך הוא, על התורה, על המצוות, על גיהינם, על כף הקלע, על גן עדן, ולא הסכמתי, לא הסכמתי סתם שיסבנו אותי, תאמין, תאמין, רציתי לדעת. ולמדתי חזק וחזק, וזה חלקים של פאזל שאתה מחבר אותם, עד שאתה רואה קצת תמונה, אתה יושב, קורס ובוכה. איפה הייתי 19 שנה? למה לא גילו לי את זה לפני 19 שנה? למה בזבזתי את הזמן שלי, כל הזמן הזה שבזבזתי אותו בעולם הזה, הנלוז השפל, בטלוויזיה, בווידאו, ב-MTV, במוזיקה, במקום שאני הייתי משתעשע? אתם יודעים כמה תורה יכולתי היום לדעת אם אני הייתי נולד בגיל 19 חרדי? מי יודע איפה יכולתי להגיע היום? מי יודע כמה גמרות, טוב גמרות גמרתי, אבל כמה, אני יודע מה ספרי חז"ל יש. נו, שיכולתי ללמוד היום. אז זה באמת, ולכן אתה יושב ובוכה, ואז אתה נדבק בהקדוש ברוך הוא, ואתה רואה סייעתא דשמיא איך הוא עוזר לך, אתה הולך איתו בתום לב, אתה הולך איתו בכל הכוח שלך. כל הכוח שלך אתה הולך איתו, הקדוש ברוך הוא מגביע אותך, מרים אותך, אוהב אותך, מנשק אותך, הוא לא שוכח אותך אף פעם. ועברתי זמנים קשים, אתם רואים אותי היום פה עומד, ומדבר לכם דברי תורה, דף, עמוד, שתי שורות, שלוש שורות, נראה לכם קל. אבל אני עברתי חיים מאוד לא פשוטים, והיו לי תקופות מאוד מאוד קשות, היו לי תקופות לא היה לי מה לאכול בכלל. הייתי בניו יורק, אחרי שעזבתי את הקהילה שלי שם, לא היה לי אוכל, הייתי הולך לבתי כנסת ופותח מקררים לראות מה יש לאכול. זה לא ככה אתם חושבים, אדם מקבל תורה ככה מהשמיים. זה לא עובד ככה. היו ימים ישנתי בבית כנסת, שלא היה לי לאן ללכת אפילו. נו, מה? פעם שעוד רציתי ללכת להתפלל תפילת ימים נוראים בימים נוראים בישיבה, והישיבה לא רצתה לתת לי מיטה לישון, ואני אמרתי אני רוצה להתפלל רק בישיבה, ולא נתנו לי מקום לישון, ואת הבית מדרש סגרו. אז אני הלכתי לשירותים וישנתי על הרצפה בשירותים כל הלילה בשביל שאני אוכל להתפלל בישיבה. אני לא אומר את זה בשביל הכבוד שלי, השם יתברך הוא עדי, הוא יודע שאני אומר את זה הכל בשביל לחזק אתכם. אין לי שום טיפה של להחזיק מעצמי טובה, כל הקדוש ברוך הוא, הכל משלך ומידך נתנו לך. שום דבר לא אני אומר את זה לכבודי. אני רק אומר את זה שאתם תראו שאם אתם רוצים תורה, אתה חייב להקריב, אתה חייב לעבוד קשה. הייתה ראשיתך מצער, אחריתך תסגה מאוד, אבל ראשיתך מצער. אם אתם חושבים שככה הקדוש ברוך הוא נותן סוכריות, כך תלמד, תדע תורה. זה לא עובד כך. אתה עובד הרבה מאוד קשה, יש ימים בלי אוכל, יש ימים בלי שינה, יש ימים עם צרות, יש ימים עם בעיות, יש ימים רודפים אותך, יש אנשים רשעים חורשי מזימות, ובכל מנסים להפיל אותך, קנאים, צרי עין, קנאים פוגעים בו. הרב עובדיה כמעט כל קרח יביע עומר, ויש רשעים קמים עליי, השם תשמור אותי מהם. כל יביע עומר, כל קרח הוא אומר, חורשי מזימות, קנאים פוגעים בו. רק הקדוש ברוך הוא שומר עליו. נו, מה אתם חושבים, שזה ככה פשוט? ולכן מה שאני מספר את זה בשבילכם. אז הנה, אנחנו היום התעסקנו מלכות קעקועים, זה קשור לבעלי תשובה. ובעלי תשובה, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא גם עם קעקועים, אני מכיר רבנים גדולים, נותנים דברי תורה שהם בעלי תשובה שיש להם קעקועים. אני ברוך השם לא עשיתי שום קעקוע. אבל יש כאלה שהם נותנים דברי תורה והם יש להם קעקועים. אז מה? תראה איפה הם היו ותראה לאן הגיעו. איזה שבח יש להקדוש ברוך הוא. שאדם שהיה בקליפה, בסתרה אחרה, בתומעה, בסוף תראה, עוד מלמד תורה לאחרים, לא רק לעצמו. אבל מה שאני מדבר זה רק בשביל שאתם תדעו, כדי שאתם תקבלו על עצמכם עול מלכות שמיים. כל מי שמקבל על עצמו עול מלכות שמיים, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. אבל תקבל על עצמך את זה. אתה מקבל על עצמך גם אם החיים קשים. חייב שהחיים יהיו קשים אם אתה רוצה, אם אתה רוצה לדלות מים. ככל שהבאר יותר עמוקה, המים שלה יותר מתוקים. ככל שירדת יותר למטה, המקפצה תהיה יותר למעלה. ככה זה עובד. הקדוש ברוך הוא לא מחלק מתנות סתם. אם הוא היה מחלק סתם מתנות, כולם פה היו תלמידי חכמים. אבל צריך לעבוד אותו ולהחזיק בו בימים הקשים, ולהחזיק בו בזמנים הקשים, ולדעת, אתה אלי, אתה שומר שלי, אתה מגן שלי, אני סומך עליך. הוא לא ישכח אותך, הוא לא שוכח אף אחד, אין שכחה לפני כיסא כבודך.